חושבים מה ללמוד? חושבים מה הקורס שהכי מתאים לכם? מתלבטים האם תמצאו עבודה אחרי הקורס? תנו לנו לפתור לכם את הבעיות האלה. סמארט קולג', לעשות את הצעד הראשון בקריירה מוצלחת. סמארט קולג', מכללה מקצועית המציעה מגוון קורסים ומסלולי לימוד המכשירים אותך למקצועות המבוקשים בתעשיית ההייטק. המכללה מציעה מבחר מסלולי לימוד ותוכניות העשרה במקצועות הטכנולוגיה, תוכנה, בינה עסקית, בדיקות תוכנה ועוד. מסלולי הלימוד מתמקדים בנושאים ובמקצועות החמים והנדרשים בשוק על מנת להכשיר אותך לקריירה מצליחה בהייטק. כל מסלול מורכב מתוכנית לימוד ייעודית וממוקדת המשלבת לפחות 60% עבודה מעשית אל מול לקוחות אמיתיים. כמו כן, מוצעים פרויקטים אישיים להכשרה מעשית בפתרונות ובדיקות תוכנה, בניית אתרים, כתיבת קוד ועוד, בכדי שתהיה חמוש בכמה שיותר ידע וניסיון לקריירה מוצלחת. תכני המכללה והקורסים המוצעים בה הוקמו בשיתוף ועבור סטודנטים בתחילת דרכם, והם אנשי מקצוע מנוסים מהתעשייה. לכן סמארט קולג' הוא המקום להתמקצע, להעשיר את הידע ולהתעדכן בכל הפיתוחים האחרונים בשוק ההייטק. אז אם אתה רוצה להיות חלק מתעשיית ההייטק, רוצה ללמוד את מקצועות המחר ולהתחיל לעבוד. למידע נוסף, בקר באתר www.smart-college.co.il או בדוק אותנו בפייסבוק, סמארט קולג'.